שלום, אנחנו בחודש ניסן, זה חודש שיש בו ברכה מיוחדת, פעם בשנה. כשאנחנו יוצאים, כתוב היוצא בימי ניסן ורואה אילנות מלבלבין, מברך, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, שלא חיסר בעולמו כלום, הוא ברא בו בריות טובות ואילנות טובות, להנות בהם בני אדם. זו ברכה מאוד משמעותית, קודם כל, לדעת שבעולם נמצא הכל. הכל. אין דבר שאתה צריך להביא מהירח, להביא ממקום אחר. זה נמצא. תרופה לכל מחלה נמצאת פה, רק תמצא אותה. כמו שאת הזהב ואת הכסף אתה מחפש ואתה מוצא. כמו שאת השמחה. אלוקים ברא, שרברא, ששון ושמחה. זה נמצא אצלך, רק, כן, כמו הזהב והכסף. תחפור קצת, תמצא אותה. גם היהלומי, הכל, הכל נמצא. לא חיסר בעולמו כלום. ועוד דבר מאוד חשוב, יש כאלה שלפעמים, כשהם נהנים מאוכל טוב, אז הם מרגישים קצת לא טוב. לא, חביבי, אלוקים ברא את זה בשבילך. שברא בריאות טובות ואילנות טובות, להנות בהם בני אדם. הקדוש ברוך הוא רוצה שתרגיש טוב, כדי שתדע מה טוב. איך אדם יודע מה טוב ומה רע? לא דבר שהוא רע, הוא בדרך כלל. לא טעים. מה שלא טוב, מה שלא בריא לך, אלוקים בטבע ברא אותו לא טעים. ברא אותו עם ריח לא טוב. דברים שהוא רוצה, הוא נותן לך סימן. כן, מרוב שהוא אוהב אותך. אלא מה, לפעמים אנשים לוקחים דבר לא טוב, עוטפים אותו בריח טוב ובצורה טובה. אז זה כבר, לא נדבר על זה. אבל כשאלוקים ברא את העולם, הוא ברא בו בריאות טובות ואילנות טובות, להנות בבני אדם. כן, כי אלוקים פשוט אוהב אותנו. כמו שאני אוהב את הבן שלי, אני משתדל שיהיה לו טוב, שהוא ייהנה, שיהיה שמח, שמתוך כך הוא יצמח ויהיה תלמיד חכם. לטובתו, לטוב לכם. כך גם הקדוש ברוך הוא עושה איתנו. איזה טוב השם. רגע של חוכמה, רגעים קצרים ומשני חיים. הצטרפו אלינו. הרשמו לערוצי רגע של חוכמה ביוטיוב, בפייסבוק, באינסטגרם ובוואטסאפ.